אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום רציתי להראות לכם מה קיבלתי מההורים שלי לחול. חשבתי שזה יהיה מגניב, כי אותי זה תמיד מסקרן מה אחרים מקבלים במתנה. אז בואו נתחיל. כמובן הסרטון הזה לא בא במטרה להשוויץ. אני לא אוהבת להשוויץ. אז בשקית הזאת יש לי קצת בגדים. אני אראה לכם ככה במהירות. זאת בעצם חולצה כזאת חורפית, שחור למטה כזה רופף. אני רואה שיש פה כפתורים, תסתכלו, מאחורה. וכן, חולצה סך הכל מאוד מגניבה, בלמעלה זה מאוד חמים. גופיה פשוטה של פסים. גופיה לבנה בייסיק כזאת, שאני חושבת שהיא יכולה להתאים להמון דברים. וחולצה שנראה לי תתאים אולי לפיג'מה, יש עליה כאלה. מה זה, נחניאלי נראה לי? וכן, זה מאוד חמוד כזה. או שאפשר גם לראות איך לשלב את זה, נראה כבר. ויש פה כזוגות גרביים כאלה חמות כאלה, חמימות לחורף. ומה זה? הובה בובה. כן, בטעם בבל טייפ. לא, זה לא הטעם של זה, ככה זה כאילו... זה כמו סלוטייפ כזה. אתם יודעים מה זה? זה בטעם... תפוז, קלמנטינה ודובדבן. ויש פה דריי שמפו במרקם בעצם של קרם כזה שהם עורכים. הבנתם? אז כן, בעצם לא צריך אחרי זה לשטוף את השיער, זה פשוט מורחים את זה וזה עושה את השיער כאילו הוא הכי חפיפה. ויש פה מסקרה של מייבילין, כן? זה הפאמפד אפ קולוסל ווליום אקספרס. ויש פה משהו שאני מאוד התאהבתי לאחרונה, זה בעצם הבייבי ליפס, כן? זה מספר 25. פינק פאנץ', איזה חמוד זה השם. וכן, כמו שאתם רואים, זה ורוד כזה. טוב, אז המוצר הבא שאני מאוד מתרגשת שהם נתנו לי זה הוויקטוריה סיקרט. זה בעצם הספרי לגוף. זה בעצם, מי שלא יודע, מבשם גוף כזה שנותן ריח יותר טוב מבושם. אני ממש אוהבת את הריחות שלהם, של ויקטוריה סיקרט. וואו, איזה ריח זה? נראה. זה בריח צ'רי בלוסום אנד פיץ', וזה מהסדרה לוב ספל. מגניב, הם קנו את זה מהדיוטי פרי. וואו, זה ריח מדהים. מדהים. טוב, אז הדבר הבא זה שקית ענקית מהימאליה. מי שלא יודע, חברת הימאליה זה חברה שגם מוכרת בארץ. כל המוצרים שלהם לא נוסו על בעלי חיים, הם אורגניים, הם מאוד בריאים לאור, טבעיים כאלה. אז יש לי פה מלא דברים, אז אני לא נראה לי אגיד שמות. יש פה מסכה שקוראים לה Peel Off Mask, שבעצם זו מסכה שאתם עורכים אותה, ואז אתם מקלפים אותה ככה וזה מגניב כזה, ואז יש לכם מסכה ביד. מה זה? זה פרוטקטיב סאנסקרין לושן. זה קרם הגנה לפנים עם SPF 15. יש פה קרם לרגליים. בואו נראה איך זה נראה. כן, קטנצ'יק חמוד כזה. יש פה שמפו ומרכך שאמורים להזין את השיער. יש פה קרם ידיים, כן, פשוט. סבון לניקוי הפנים. זה חמוד, זה בעצם ליפ בטר בכזה קופסה קטנה שפשוט לוקחים עם האצבע והם עורכים. זה בטעם קוקו בטר. והנה פה עוד סבון ניקוי לפנים. וואו, בודי לושן. יש לי מלא קרמים לגוף, אני לא יודעת מתי אני אסיים אותם. זה גם בריח קוקו בטר. ויש לי פה עוד קרם לגוף, זה בריח גרייפ סיד. נחמד. יש לי פה מסכה לפנים לאור שמן, שזה בעצם בצבע חום כזה, ירוק, משהו כזה. ויש לי פה מסכת בוץ, שגם היא כזה מאוד חומה, ככה היא נראית בעצם, כמו בוץ. יש לי פה שפתונים בכל מיני טעמים, נראה לי זה חמניה וזה תות,
ויש פה גם... מה זה? אלים? ווינטר צ'רי, הבנתי, אז כן. וזהו, זה כל מה שקיבלתי במתנה. מקווה שנהניתם מהסרטון. תודה רבה להורים שלי, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!